רבותיי, תנסו לעשות חשבון. וכמה זה נכון החשבון הזה? חשבון אמיתי. קחו את כל הגלובוס הזה. כמה שהוא גדול. הוא קטן, הוא נעלם. כל הכדור הארץ הזה, הוא נעלם. איפה כדור הארץ ליד הגלקסיות? מרחקים של מיליוני שנות אור. רבותיי, להזכיר לכם. כל המהירות האור כמה היא? 300 אלף קילומטר בשנייה. תעשו חשבון, רבותיי, איזה מפחיד זה. אתה זורק אלומת אור. 300 אלף קילומטר בשנייה היא עושה. 300 אלף קילומטר. אתם יודעים מה זה 300 אלף קילומטר? אוטו נסע 200 אלף קילומטר, אומרים, וואי, 300 אלף, הוא נסע ב-20-30 שנה. זה שנייה. הלך מנוע. אתם חושבים על זה? 300 אלף קילומטר, ויש לך אור שרק עוד מיליון שנה הוא יגיע. איזה מרחק הוא נמצא? אתה חושב על זה? מאות שנות אור, מיליון... רבותיי, וכל כוכב ענק! הכדור הארץ לידו, כמו אתה שם גרגיר, נכון? לוקחים את הכדור הארץ, שמים שם, משחקים במונדיאל עם זה. נותנים בעיטה, שמים אותו בשעה. מה זה? זה כדור! ובפנים מלא משוגעים רבים. תוך הכדור מלא משוגעים רבים. לא יאומן כי סופר. וזה אומר אני, וזה אומר אני, וכולם בתוך כדור. תחשוב על זה. ליד כל הגלקסיות, איך נראה כדור הארץ? מה אתם אומרים? ליד כל הגלקסיות, איך נראה כדור הארץ? הוא נעלם, לא? הוא נעלם. תנסו לקחת את המפה של העולם ותציינו שם, רבותיי, את מדינת ישראל. איזה גודל? וואו. תנסו לציין בתוך המפה, לא במדינת ישראל, במדינת ישראל, בתוך המפה, לציין את ירושלים. תנסו לשים רחוב באור יהודה. תציינו בן אדם עכשיו, ראש ממשלה, לא סתם בן אדם, ראש ממשלה, תציינו אותו במפה. איך אני אציין אותו? אין מקום. הוא נעלם. עכשיו אני שואל, לא ביחס למפת כדור הארץ, אלא ביחס למפת היקום. איך הבן אדם נראה? אפס, נתנו לך מספר גדול מדי אח שלי. אתה פשוט אבק. אומר נבוכדנצר הרשע, וקולה קמה כלה. מי שיודע מה זה לה? לה זה אבק. כל הבריאה, כולל המשרפים ואופנים והרעלים וחשמלים, חיות הקודש, כל זה, העולמות העליונים הרוחניים וכל שכן העולם הזה עם כל הגלקסיות שהוא אפס ליד עולמות עליונים, כולם לידו, רבותיי, גרגיר אבק אחד. אתם רואים לפעמים גרגיר אבק בשמש זז? הנה אתה.